מה שרציתי להעלות זה את עניין המופעים שמופיעים בחיים כהתרחשויות והפרשנות שלנו אותם, בדיסוננס שיש בין התחושה באותו רגע לבין התרגום של זה אחר כך. פה זה לי באופן אישי זה מאוד מתבטא, כי באותם רגעים זה נראה מאוד מדויק, מאוד נכון, מאוד משהו אחד, ואז התרגום הופך את זה למשהו אחר. אז השאלה היא, כשאני מתבוננת בתוכי, איפה האמת? כי כשאני חוזרת לשקט, יש שם שקט. כשאני חוזרת למיינד שמסביר את זה, יש שם הרבה רעש. אפשר רק להבין מה זה מופיע? כל התרחשות שקרתה בחיים. מפגש עם בן אדם, דיבור, שיחה, כל דבר. אז איך את עושה? בין כשזה קורה, והתחושה כשזה קורה, לבין אחר כך התרגום של מה שהיה. נזכרת בנוסף. אז דבר ראשון, כל מה שקורה פשוט קורה. וכל השאר זה פרשנות של מה שקרה. כי אנחנו לא יכולים לתרגם את מה שקורה בו זמנית. תמיד זה רגע אחרי. זה אומר, המציאות ברגע שהיא נתפסת, תמיד היא לפני מחשבה. היא קורית ואז אני תופס אותה. אני לא מזהה שאני מקרין את מה שאני קורא מציאות. זה אומר, קודם קורית הקרנה שהיא פנימית, ובגלל שהתשומת לב יוצאת החוצה, אז מה שאני קורא מציאות נתפסת ומתורגמת על ידי הפרשן. זה הסיפור. אז בעצם ההקרנה היא הפרשנות. איפה היא מתחילה? אם אין מחשבה לפני ההקרנה... ההקרנה היא כבר מחשבה. את לא יכולה לראות אותה מנקודת מבט של אגו. ואת יכולה לראות אותה מנקודת המבט של עצמך. אני אתן דוגמה. מהלילה לבוקר, כשהמחשבה אני מופיעה, כל העולם מתחיל. לפני שהמחשבה הזאת הופיעה, לא היה מבחינתך עולם, כשאין חלום אני מדבר. זה אומר כשהמחשבה אני מופיעה, מה שקורה לה, היא בעצם, ברגע שהיא הופיעה, בעצם זמן וחלל מתחיל, זה אומר כל היקום. שבתוכו יש אובייקטים, והאובייקט הראשון שמופיע זה אני גוף פיזי. וברגע שאני גוף פיזי, אני נמצא בתוך העולם הגשמי, זה אומר כל הגופים סביבי, נכון? זה אומר, מנקודת מבט אני גוף פיזי, אני יושב פה בחדר. רק ברגע שיש התכנסות פנימה, פתאום אני שוכח את הגוף הפיזי שיושב בחדר, ואז איזה מחשבות שמופיעות בתוכי, זה העולם בשבילי, זה העולם המופשט עכשיו. ולרוב הוא רק עולם אישי. ברגע שהתודעה מתכנסת, זה מתכנסת יותר פנימה, אפשר לראות שכשהמחשבה מופיעה, בכלל הכל מתחיל. זה זמן וחלל. כשהיא נעלמת, מה שנשאר זה הממשי. זה מי שאת. זה לא רוב. זה לא רוב. אוקיי, אז מה השאלה? השאלה היא... אני באמת יוצאת החוצה כדי להבין... כי להגיד... לבטל דברים כדי להישאר בשקט, זה גם לתת כוח למה שקרה.
איך אני אבטל משהו? מה זה אומר? לבטל מחשבה, למשל זה היה בסדר או לא היה בסדר? כן, okay. כי זה לא הבדלה. זה לא הבדלה. זה העדפה. ואם שם יש מלחמה פנימית לגבי העדפה? אם העדפה היא לא ברורה? ברור לי ההבדלה. כן. ברורה לי ההבדלה מאוד. האם העדפה לא ברורה? האם העדפה לא ברורה? היא לא ברורה. היא לא ברורה כי היא לא ברור לך מה את באמת רוצה. אוקיי. איך שם מביאים אור? מה את באמת רוצה? כשאני שואלת דה את עצמך, מה זה הדה את עצמך הזה? מה את באמת... נניח יש שתי סיטואציות, ואת לא יודעת מה הסיטואציה הנכונה. נכון. יש שתי סיטואציות או שתי מחשבות על הסיטואציה? נשאר על שתי מחשבות על סיטואציה. כן, שתי מחשבות. כן. הרי אף אחת מהמחשבה היא לא הבחירה הנכונה. בדיוק. למה? כי זה לא משנה מה קורה. לא, כי זה לא מה שאני רוצה. כי זה לא מה ש... הרצון בעצם אחר. כי זה לא מה שאני רוצה? כן. הרצון לחוות. מה? כי אני לא רוצה, כאילו אין לי עדפה לזה ואין לי עדפה לזה. לא, זה לא הסיבה. כי את לא רוצה את מה שקורה. מה את באמת רוצה? נכון. תני דוגמה לאיזה רצון שיש לך. כל רצון. ילדים. כן. אז מה את מדמיינת שיהיה לך ילדים? מה יקרה? את רוצה ילדים כי את מדמיינת שיקרה משהו שיהיה לך. שיקרה משהו, נכון? כן. מה? מה את רוצה שיקרה כשיהיו לך ילדים? משפחה, המשכיות, כל קשקשת הזאת שהיא שטותית בעיניים גם, באותה מידה. מה את רוצה? אז את רוצה את ההמשכיות ומשפחה, כי מה את מדמיינת שזה יביא לך? כלום. זה בדיוק העניין. לא, מה את מדמיינת שזה יביא לך? שזה יביא, שאני אוכל... מצחיק אותי מה שעולה לי, לשמח את ההורים שלי. אוקיי, ונניח זה יקרה וההורים שלך מאוד מאוד ישמחו. או לא ישמחו. נניח הם ישמחו. בואו נשאר עם... נניח הם ישמחו. אז מה התחביב? ששימחתי אותם. וזה מה? שמח אותי גם. אז בעצם את רוצה ילדים, המשכיות במשפחה, ושההורים שלך יהיו שמחים, בשביל שאת תהיה שמחה, בשביל בעצם מה את רוצה? את האושר של עצמך, לא? כן. רק זה לא הרבה פעולות וכל כך הרבה אנרגיה פעולות. בשביל... זה מלא, זה בדיוק מה שאני אומרת, זה מלא וכמה פעולות. וכמה שנים זה ייקח, וואו, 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 רק בשביל לחוות את עצמך. לא לוקח לא זמן ולא תרגול לחוות את עצמך. כמה פעולות? וכמה משאבים, וכמה אנרגיה אנחנו לוקחים בשביל לחזור לעצמי. אבל הם לא רוצים לחשוט מחנכת אותם, זה כבר יותר רק בואי נחזור לבחירה. כן. כל בחירה שאת מדמיינת שתבחרי במחשבה, זה בגלל שאת מדמיינת שאם תבחרי את זה, זה יוביל אותך ל... להיות מאושרת. נכון. רק שום מחשבה לא תוביל אותך לעולם להיות מאושרת. היא תוביל אותך כן למקום אחד, של סבל וחוסר סיפוק והמשך לתוך החלום. זה ברור לי יותר עכשיו, אני לא יודעת מה קרה, כי את המילים האלה שמעתי מיליוני פעמים, אבל זה פתאום ברור לי יותר. כי בעצם זה יביא אותך להנאה, ובשביל האגו הנאה זה אומר אושר. כן, פשפוש. אושר הוא לא נסיבתי. הנאה תמיד היא נסיבתית, היא חיצונית, כתוצאה ממשהו חיצוני. וכשמה שקורה, הטבע של הנאה, זה היא בעצם עוקבת אחת אחרי השנייה ומבטלת את השנייה. אחת את השנייה. זה אומר, אחרי הנאה יבוא. סבל. כאב. אז גם היעדר הנאה זה בעצם כאב. רק אם נסתכל יותר קרוב, בעצם הנאה זה היעדר כאב. כן.
כי רוב הזמן, מה שאם מסתכלים פנימה, האגו, כשמזדהים עם הישות הזאת, למרות שהיא לא קיימת, חווים חוסר סיפוק, זה כאב. רוצים את מה שאין, זה כאב. תגובתיות, זה סוג של כאב, נכון? כן. אז בדיוק הפוך אנחנו חשים וחווים. יש מצב שמתמכרים לכאב הזה? שממשיכים לרצות את מה שאין? בטח. זה כי, מה הסיבה ש... גוף כאב זה... למה המחשבה אני בעצם תתמכר לזה? היא יפה. תצמד לזה. תמיד רוצה את מה שאין. אז תמיד רוצה. היא תמיד רוצה את מה שאין, זה תמיד... היא רוצה, היא נצמדת. מה המחשבה אני או האגו נצמד ליותר? לרצון או למה שיש? לרצון. רצון, כשנצמדים אליו חוברים חוסר? חוסר, כן. חוסר זה סוג של כאב? כן. אז כל הזהות של האני, השגויה, יושבת על מה? כאב. לכן, האדם הנאור אומר, הנאה זה רק היעדר כאב. וכשאין הנאה, יש רק כאב. אולי אתה לא מתבונן על זה, אתה לא רואה את זה, אתה לא מכיר בזה, כי אתה כל כך distracted, אתה כל כך מוסך דעת. מוסך דעת, כן. הדעת אצלך מוסכת בשביל להימנע ממה שאתה בעצם באמת חווה. אז אני שואב את הזהות שלו מזה. זה אומר, אם אני מרגיש שאני קיים בגלל, בזכות הכאב, אז אני אשחזר אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולא רק שאני אשחזר אותו, אני אחפש אותו. רק מה? יש בתוכי איזה חלק יותר גבוה, יותר אינטליגנטי, שרוצה את האושר. Okay. ואז יש דיסוננס, יש קונפליקט. יש חלק אחד נמוך, מכור לכאב. הוא רוצה, הוא שואב את הזהות שלו. וחלק אחר, שמודע ויודע שזה לא, זה לא באמת מה ש, מה שהאני הזה רוצה. הוא רוצה בעצם להתמוסס לתוך האמת. לחזור לתוך המצב העילאי. בעצם זה בכלל לא משנה איזה מופעים אנחנו חווים. בכל סיטואציה זה לחזור לשם. אין מוצא אחר. זה אומר, אז אין, זה לא משנה מה אני בוחר. בין הרעיון הזה על מה שקרה, או רעיון כזה על מה שקרה. וגם אם תשימו לב, הבחירה הזאת היא קורית מעצמה. אז מה שאתמול הרגשתי שאני עושה, זה בעצם תשומת ליבי על הרצון החבוי, שהוא מנהל את העניינים, אז בעצם זה לאתר אותו, לראות את הרצון ולראות מה אני מרוויחה מזה. לא, מה אני באמת רוצה. מה אני באמת רוצה? כי אם אני לא אלך עם הרצון מה אני באמת רוצה, מתוך הרגל בהתחלה, אני לא יוכל לעשות הבדלה עליו. מה זה אומר? אם אני רוצה שיקרה משהו, כן. אני כל כך מאמין שאם זה יקרה, אני אחווה שחרור, עושר, שלווה, שקט. אני בטוח יחווה מנוחה מהרצון הזה שעולה בתוכי, ואני כל כך, הוא משגע אותי, כן? כי אני בתגובה אליו. אני רוצה לנוח מהרצון הזה, נכון? הוא... כי אם אני רוצה משהו, הוא לא עוזב אותי, יש לי עוד מחשבות סביב זה, ומה יקרה, ואם זה לא יקרה, יש לי פחד, אם זה לא יקרה. נכון? ויש לי רצון כי משהו בתוכי כל כך מתועתע ומאמין שאם אני אגשים את הרצון הזה אז אני אחווה אושר. ולא רק זה, יש לי הוכחה שזה קרה. כי כל פעם שהגשמתי את מה שרציתי הרצון נעלם וחוויתי איזה הבזק פנימי מתוכי של היעדר רצון
ששם אולי מי שאני זהר. רק מכיוון שזה היה בתנועה החוצה, לא זיהיתי שזה היה כתוצאה מהיעדר רצון. האמנתי שזה כתוצאה מהאובייקט. גם כשאני יודע את זה, לא עוזר לי. מה זה אומר? גם אם אני יודע שהאושר נובע מבפנים, כל עוד אני נצמד לרצון, עדיין באותו רגע אני מאמין, אני מדמיין שאם אני אגשים את מה שאני רוצה, אני אחווה את אותו אושר. כי יש לי זיכרון מעבר. אז אם נלך ונראה איך תשוקה, מה הסיבה של תשוקה, שהיא חזקה, זה זיכרון של הנאה מעבר. כשרציתי משהו, מה חוויתי? ככל שנצמדתי אליו, חוויתי יותר סבל, יותר כאב, יותר תסכול, יותר כעס, נכון? אכזבה. ברגע שמימשתי את מה שאני דמיינתי שרציתי, הרצון שגרם לי את כל זה, מה קרה לו? למה? התפוגג. אז זה הוכחה, אז זה בעצם הנאה. זה רושב, זה הנאה בעצם. זה הנאה, זה אומר, יש לי בזיכרון, שאם אני אגשים את מה שאני רוצה, אני אהיה מאושר. ועכשיו ככה, בגלל שאני כל כך מאמין, ויש לי הוכחה לזה, כתוצאה מזיכרון מעבר, אנשים רבים, אנשים הורגים, אנשים ממרמרים חיים ובעלי חיים, רק בגלל האשליה הזאת. זה הזיה, זה לא אשליה אפילו. אני חושב שזה כל כך חדור בהכל, שלפרק את זה, כי עד שלא מבינים את המנגנון הזה, ואיך הוא מתלבש על כל כך הרבה רצונות. כן, רק הוא תמיד אותו רצון. הוא תמיד אותו רצון. והרצון הוא? להיות מאושר. אז אם אני רוצה לבנות בית, לא, להיות מאושר. אם אני אבנה את הבית שאני מדמיין, כמו שאני מדמיין, אני מדמיין שאני אהיה מאושר, לא רק אני מדמיין, אני בטוח שאני אהיה מאושר. אני אפילו לא מטיל ספק על זה, כן? עכשיו, במידה, ואני מפחד שאם אני מדמיין שזה יביא לי אושר, בתהליך, אם משהו יכול לערער שזה לא יקרה כמו שאני מדמיין שזה יהיה, זה מכשול לאושר שלי. אני מוכן לעשות הכל בשביל לחוות את האושר של מי שאני. רק אני בכיוון שהוא לעולם לא יהיה שם. ואז אני מוכן גם לעשות דברים שבחיים לא הייתי עושה, וזה מה שקורה לאנשים. הם מוכנים לעשות הכל בשביל להגשים את מה שהם רוצים, כי הם מדמיינים והם בטוחים על סמך אהבה. מניסיון, כשהם השיגו את מה שהם רצו, הם חוו היעדר רצון, והיה להם הבזק של הנאה, עושר, סיפוק, שלווה, רגיעה, לא משנה איך הם קוראים לזה. קרה שם משהו בתוכם. זמן קצר לפני. כן. תמיד זמן קצר. כן. זה בעצם מה שההולן הזה, מהפונופון, הוראה שהוא עבר על התיקים של האנשים, זה מה שהוא שינה בעצם את המנגנון הזה. זה מה שהסברת אתמול? לא, אני לא, אני לא יודע מה... לא, אתמול הסברת משהו. נכון, רק זה... אני אשאר עם ה... אז מה... אוקיי, נחזור לזה. אני רוצה משהו, כשאני נצמד לרצון, ואני שואל האם זאת האמת, שאני רוצה את זה? אוקיי. בתוכי היה הרבה זמן, התשובה, כן, זאת האמת. זה מה שאני רוצה, רבותיי. ביני לבין עצמי זה היה, כן, זה מה שאני רוצה. אפילו אם ראיתי שהרצון הוא גורם לי סבל עכשיו, מתוך הרגל והתנאיה מהעבר, אני עדיין נצמד אליו כי אני מדמיין משהו. ומה אני מדמיין? שאם אני אשיג את מה שאני רוצה, אני אהיה מה?
מאושר. אז ראיתי שאין לי ברירה אלא ללכת עם הרצון. זה אומר, אוקיי, אני רוצה את זה, ואני אשאל האם זאת האמת. קיבלתי כבר תשובה בתוכי, כן, שזאת האמת. אז אני הולך, אוקיי, אני רוצה להשיג את זה, והשגתי את זה, מה אני רוצה שיקרה. ואז, אוקיי, השגתי את זה, אז אני מרגיש טוב, ורגע, אז מה אני באמת רוצה? אני רוצה להיות מאושר. למה קשה לי להבדיל את הרצון הזה? כי זה אותו רצון להשתחרר. אם אני שואל את עצמי, אני רוצה להשתחרר, ואם אני רוצה להיות משוחרר, אני לא יוכל להגיד לו. זאת לא האמת. אני לא יוכל, אם אני אשאל האם זאת האמת, אני לא יוכל להגיד, זה לא אמיתי. זאת הכמיהה הכי עמוקה של התודעה. אז אני לא יוכל להבדיל את זה ככה. אז אם אני מבין שאני רוצה, אני רוצה משהו כי אני מדמיין, ואני לא רואה את הדמיון. ומה אני מדמיין? להיות מאושר. מכיוון שאני לא יכול לדמיין מה זה אומר להיות מאושר. זה מה שתומך ברצון הזה, זה משהו שאני לא מצליח לראות, נכון? כי אני לא יכול, מה זה להיות מאושר? בלי שנגדיר את זה, מה זה החוויה? אני לא יכול לדמיין אותה. רק אני יודע אותה. אוקיי. זו ידיעה עצמית. אני יודע שאני עושר מוחלט. אוקיי. אז יש לי שאלה. אם ניקח, נמשיך עם הדוגמה של הבית שהבאת לנו קודם, ויש הבן אדם שהולך לבנות הבית, יש לו אפשרות לעשות את זה כך או כך. שתי הדרכים ובשתי הבתים הוא יוכל לתפקד אותו דבר, לחיות אותו דבר, ליהנות אותו דבר, להיות מאושר בתוך עצמו אותו דבר. איפה מגיעה העדפה? למה אני רוצה כזה או אחר? מאיפה המקום הזה של אני אוהב ירוק, אני אוהב צהוב, אישיות, אני אוהב... אישיות. אוקיי. האישיות, לכל אחד יש אישיות שונה, וגם כשאת חווה את עצמך ומתעוררת באופן מלא, האישיות לא נעלמת. אוקיי, אז נוכל להתמקד רגע באישיות הזאת ולרצונות שלה? האישיות הזאת מורכבת מהעדפות. ועם העדפות לברורות לאישיות? אם העדפות הן לא ברורות, כי מהמקום של עצמי, הכל אותו דבר, הכל בסדר, יהיה ככה או יהיה ככה. לא, ואז, אין לעצמך את המקום הזה. ואז, אוקיי. שהוא לא משתוקק לפני. ואז, כשזה מתנדנד, אם היא ככה לככה, שם נהיה סבל לאורך זמן, כי בעצם גם זה בסדר וגם זה בסדר, אבל כשאין את זה ואת זה, אז גם זה לא בסדר וגם זה לא בסדר. אז הצורה הכי פשוטה שיש לעשות, אנחנו מדברים, יש לי ללמוד את עצמי, נכון? נכון. ללמוד את עצמי זה כל ההתניות שאני מזוהה כעצמי. אוקיי. נכון? כן. אז יש לי לראות מקרוב, ורשיסטה אומר, תצפית ישירה על ההכרה, דעותיה, תנועותיה, רצונותיה, זה לראות איך קורה תהליך של החלטה ובחירה בתוכי. Okay. איך התהליך הזה מתהווה לו מעצמו. הרי כשיש אופציות, אני אף פעם לא יודע לבחור. מלא פעמים, גם כשהיינו בתאילנד, אני יכול להיכנס לאיזה מקום, אני עומד, אין לי מושג. למה אין לי מושג? כי אין העדפה. המחשבה לא הופיעה. המחשבה לא הופיעה. זה לא החליט את עצמו. אז אני מסתובב והולך. אז הפרנה עושה את ה... ואז אתה יכול... אתה מסתובב והולך? כן. אתה לא מנסה משהו? אני לא יודע מה.
אני, אין לי מושג. כי לא הופיעה המחשבה. אז אין לי שום נקודת... ייחוס. אז זה או כן או לא. רק אין לי כן, אז זה לא. וגם אין לא. כן, אם אין כן, אז זה לא. אם אין כן, אז זה לא. הבנתי. אוקיי, עכשיו זה טוב. ואנחנו יכולים ללכת, פתאום זה מופיע, אני אסתובב ויחזור. כי אני רואה שזה החליט את עצמו. פה התבלבלתי. מה זה עוזר? המחשבה החליטה. זה שלא היה כן החליטה. המחשבה, אם אני אסתכל על מה זה החלטה, זה מחשבה שמופיעה. כי גם אם אני מחליט, איך זה יכול להיות כשעמדתי בנקודה הזאת, ואני רציתי לדעת, לא ידעתי מה. לא יכלתי להחליט. זה מה שבאמת רציתי, רציתי לדעת. אני יכול לעמוד, ואז, ויש רעב, ואני לא יודע מה לאכול. אין לי מושג. או מה לשתות. עכשיו, מה אני אחליט? אין... אז או יש לי את המחשבה אחת או מחשבה אחרת, רק אין... עדיין זה לא ברור. כשמחשבה אחת מופיעה, אז זה ברור. אז אני... אז בעצם אני נע אליה, אני נע איתה. היא מניעה. אבל גם לא מחליט את החלטה. לא, אני לא שאני לא מחליט. אתה הלכת לחכות עד שיגיע, עד שתגיע לא, משהו. לא ידעתי מה לעשות. אז הלכת. עמדתי באיזה מקום, ואני לא ברור לי מה לעשות. אז אני יכול להמשיך לעמוד, או שאני אלך. אני לא יודע מה לעשות. אני באמת לא יודע מה לעשות. ואני לא סובל, אתם יודעים למה? כי אין לי רעיון שאני צריך לדעת. כי אם היה לי רעיון שאני צריך לדעת, אני מאוד מבולבל. אם אני בהיר שאני לא יודע, אז אני בהיר שאני לא יודע מה המחשבה החליטה. היא לא הופיעה עדיין. אותו דבר עם זיכרון. אם אני לא זוכר משהו, אם הסתכלתי, כל פעם מחדש, מה זה זיכרון? זה מחשבה שהופיעה. היא הופיעה מעצמה, לא יכלתי לגרום לה להופיע רגע לפני, והיא הופיעה בדיוק רק מתי שהיא הופיעה. אני יכול להגיד, אני לא זוכר, אני חייב לזכור, זה לא ישנה את הסיטואציה. אני עוזב. או שזה מופיע, או שזה לא. מכיוון שמה שאמור לקרות מופיע במלא מעצמו. אז זה מופיע, כמו שזה מופיע או לא מופיע. החלטה היא לא שונה, היא קורית אותו דבר. אז זה איך אתה מחשב שאתה צריך להצליח במשהו? המחשבה... כי זה מחשבה שקורה לסבל. רק המחשבה שאני צריך להצליח במשהו כבר אני במתח, בפחד. אבל אז איך זה בכל זאת שיש אנשים שבאופן קבוע הרבה יותר קשה להם להחליט מאנשים אחרים? אני לא יודע שמישהו יותר קשה לו להחליט ממישהו אחר. אני יודעת על עצמי, שלי הרבה פעמים קשה להחליט דברים. ואז איזה מישהו במשפחה תמיד, כי אני סתם משווה, כי היא תמיד מתכננת מראש ויודעת הכל מראש וזה, ואני אף פעם לא, קשה לי להחליט, אני לא יודעת מראש. היא גם לא יודעת מראש, היא רק מדמיינת שהיא יודעת, לא? היא נסה לשלוט על המציאות כנראה. לא, על המחשבות שמופיעות בתוכה. היא הרי לא חובה שום סבל. מה קורה במציאות, לא? אם לא יהיו לה מחשבות, אז היא בעצם תרגיש שהיא איבדה שליטה. אז אם היא תתכנן הכל, אז יהיה לה תחושה שהיא אימא יודעת. כן. שהיא שולטת במשהו. שהיא יודעת. היא יודעת. אם היא יודעת, התודעה נרגעת. נרגעת. סיפרתי לכם את הסיפור כבר. היה לפני הרבה שנים, הייתי בברזיל ואחותי באה לביקור. כי
כל הכמיהה לדעת את האמת. והיינו באיזה מקום, ואז חזרנו לריו, ונסענו במונית, ו... שיתפתי איתה שניסה לאיזה אי. זה אי שאני הייתי לפני שהגיע. אז היא אמרה, אז, וזהו. לא שיתפתי איתה יותר פה. אולי למחרת התכוונו לנסוע. היא אומרת לי, איך קוראים לה אי? אז שיתפתי אותה, מה זה משנה? ואז היא, אני חייבת לדעת איך קוראים לה אי. תגיד לי איך קוראים לה אי. ושיחקתי. בשביל שהיא תוכל לראות. מה? אני לא משתף, לא אומר לך איך קוראים לה היא. היא נכנסה לאובססיה. אני חייבת לדעת, חייבת לדעת, באיזה נקודה של זמן המצאתי שם. איך שהיא שמעה את השם? נרגיע. מה היא ידעה על ההיא? זה עונה... שמישהו שרוצה כל כך, הוא אובססיבי על המחשבות ומזוהה עם המחשבות ומאמין שהן אמיתיות ומאמין שמה שהוא חושב ירגיע אותו כי זה אמיתי, בעצם מנסה להיות בשליטה לדעת. כל מה שהוא יודע זה רעיונות, דמיונות, חלומות, שום דבר חוץ מזה. ואם נלך קצת יותר, זה רובד אחד. רק אם נלך, יש להתחיל לבדוק מי בכלל רוצה להחליט ומי רוצה לדעת מי זה. אני שואל בתוכי. זה חקירה לתוך עצמך. אם מתבוננים פנימה לתוך עצמך, אתה מתחיל להתבסס בתובנה, בידיעה שאתה לא צריך לדעת כלום, בשביל לחיות. כי אתה תראה בכל רגע נתון מה נכון? כאילו, כן. היו רגעים. וזה הכוח של הפרנה שמחליט את ההחלטה כאילו? לא, זה חלק אחר בתודעה, אני יכול להסביר את זה. כן, אז תסביר. במקום הזה היו רגעים שהייתה תחושה של drifting away, כאילו... בלי... זרימה חסרת כיוון, שעם המחשבה הזאת הייתה לי גם מלחמה, כאילו שזה לא בסדר, צריך להיות כיוון, חייב להיות כיוון, אם אין כיוון אז לאן את הולכת? מה... כן, כי ברגע שאני מדמיין שאני הולך, ברגע שאתה מדמיין, כן, שיש מישהו שהולך בכלל, שאני מדמיין שאני נע לאנשהו שהוא, כן. דמיוני כתמונה מנטלית. זה מזכיר לי, אפשר להביא דוגמה? הרבה אופציות, זה בעיה לתודעה. זה לא פשטות. היא מדמיינת שהיא רוצה שיהיו לה הרבה אופציות, היא מתחילה מה זה להסתבך עם עצמה. לא, היא רוצה גם וגם, ומה אם היא תפסיד את זה, ומה אם... זה הכל, יש הרבה, ואי אפשר את הכל. אפשר לבחור רק אחד. יש רק נקודה בחירה, ובהבנה זה בעצם, אני מגיע לצומת. ויכולים להיות... חמישה כיוונים, כן? לא צומת של רק T או 4. עוד כיוונים, ויש לך לבחור לאיזה דרך אתה הולך לפנות. וכשאתה מסתכל לשם,
אתה רואה אותו דבר ושם אותו דבר ושם אותו דבר ושם אותו דבר. רק אתה מבין כשאתה תתחיל ללכת כתוצאה מהזיכרון של העבר, זה ייקח אותך לאן שוב. אתה לא יודע לאן זה ייקח אותך, זה מסתורי. כן? ואז במה לבחור? אז מה עושים בנקודה הזאת? לא זזים. ואם באתם איזה מקום, חוזרים למקום שממנו באתם, חכים. עד שיש ידיעה. עד שמופיעה מחשבה. החלטה היא רק מחשבה. זה לא ידיעה. היא רק מחשבה. זה אומר... ואם המחשבה משתנה, ההחלטה הזאת והמחשבה הזאת משתנה. לרגע אני רוצה ילדים, למחרת אני לא רוצה. היום אני רוצה, מחרתיים לא. שבוע הבא כן, לפני שבועיים לא. אין משהו מתמשך. ואז אנשים יכולים לעשות ילדים, ואז הם התעוררו לעצמם וזה נמצא שם כבר. כי הם לא שואלים, הם לא שואלים מה הם באמת רוצים. ברור שמה ש... לא, זה לא ברור. כשעולה הרצון, יש לי ללכת איתו. אבל אתה רוצה משהו שאתה לא יודע מה. עד שאתה נתקל בידע. ואז אתה מבין שמה שאתה רוצה, זה שהתודעה תנוח בתוך מי שאתה. לפני זה, זה יכול להיות מאוד מבולבל. למה? כי זה נתמך על ידי משהו דמיוני. שאני לא יודע בדיוק, אני לא יכול, אני לא רואה תמונות של זה. Okay. אם אני שואל מישהו למה אתה רוצה ילדים, אז הוא יספר לי כל מיני סיפורים, ואז אני אשאל אותו, אוקיי, ואז מה, ואז מה, ואז מה? בסוף הוא יגיע שהוא רוצה כי זה ייתן לו עושר, כי זה ירגיע אותו, כי זה ייתן לו מנוחה, כי זה ייתן, לא משנה איך הוא יתאר את זה. רק הוא לא הלך עד לנקודה הסופית. הוא אמר, אני רוצה, זה יביא אותי ליעד. שמה היעד? ליעד הבא. וליעד הבא, וליעד הבא, שהאחרון בתחנה זה אושר. אני ראיתי בתוכי, אני קורא לזה משהו בתוכי שמר עליי, שמהנקודה שהפסקתי לעבוד, היו בתוכי מלא פיתויים, גם מאנשים וגם מדברים וגם לחזור להיות מעורב ולעבוד או עסק או לה. וראיתי, אז בהתחלה הפיתוי היה חזק והייתי נוגע בזה, רק איך שהתחלתי לגעת בזה, הייתי מעורב, ישר חוויתי סבל, שכמו, וופ, ראיתי... דמיינתי שאני רוצה את זה. זה לא מה שאני רוצה. אני רוצה את שלווה. אז יש בתוכי הבדלה, מתח או שלווה. כל מה שמביא בתוכי מתח, לא כתוצאה שעכשיו משהו בתוכי מתחיל לייצר, נכון? אני לא מדבר. אם אני מתחיל לייצר משהו, וזה מביא לי מתח, אני יוצר את היצירה. ברור לי שזה הכיוון הלא נכון. לא יכול להיות שהתודעה תחזור אליי והיא תחווה מתח. היא לא חובה פחד ברגע שהיא עושה עבודה פנימית. כי אתם יודעים למה? כי היא לא תשיג את עצמי. היא תיעלם לתוך עצמי. ופחד זה שאני לא אשיג את מה שאני רוצה, לא? לכן... אנשים נאורים אמרו, אם יש לך כמיה אחת, מה היא תהיה? אם זה רצון אז להשתחרר, זה יתממש. זה יתממש. אם זה לא יהיה רצון אז להשתחרר, תהיה ודאי, זה לא יתממש. מה זה להשתחרר? להשתחרר זה בעצם, תכף אני אקריא מה זה אומר להשתחרר. שיהיה לנו ממש בהיר מה זה להשתחרר.
למה? כי זה אותו רצון. או שהוא יוצא החוצה ומתפצל לאין סוף רצונות, כן. סביב האובייקטים של העולם, או שהוא מתרכז פנימה, הוא רק אחד, הוא לא יותר מפוצל. גם כשהוא אחד פנימה, הוא מתחזק, אנרגטית הוא מתחזק, ודבר שני, הוא יכול להתגשם, כי ברגע שהתודעה תופנה פנימה, היא תתמזג מאיפה שהיא באה, נכון? כן. כשהיא יוצאת החוצה, זה רק מתפתח. אין ספור שבילים, אין ספור דרכים, אוקיי. אין ספור אובייקטים, אין ספור אירועים. אין, זה אנום. אפשר להמשיך עם הדוגמה של הבית רגע? כן. לגבי את הנקודה הזאת? אוקיי? יש את ה... יש תקציב ויש רצון שיהיה בית. יש, מתחיל תהליך של בחירה של ספקים, אנשים שאתה הולך לעבוד איתם. בחלק הזה יש המון מתח של מי הוא הנכון, מי יעמוד בתקציב, האם זה יכול להתממש או לא יכול להתממש. איך אני מחזירה את המקום הזה לעצמי, שהוא שומר רק על האושר הזה שאתה מדבר עליו, על השלווה הזאת? כי באיזשהו שלב כן משנה מי יהיה שם. לא משנה. לא משנה? לא. אני, נניח אני נכנס לאיזה תהליך. אם יהיה שם מישהו שרוצה לעשוק אותי ויפגע בתהליך, אז יעלה יותר כסף. אם אני אמור להיות... מועשק. מועשק. הבנתי. אותי ישקו הרבה אנשים עם כספים. מלא. הבנתי. ולא הייתה לי כוונה שזה יקרה. מה זה אומר? זה אומר שאת הכסף הזה הייתי צריך להעביר להם. הם היו צריכים אותו יותר ממני. Okay. איך אני יודע? לא לקחת את זה על עצמך, של איך אני הבאתי את הסיטואציה הזאת על עצמי, שעשקו אותי עוד פעם ועוד פעם? אני הבאתי, נניח אפילו אני הבאתי את זה על עצמי, okay. זה מה שהייתי צריך? כן. אז זה מתנה בשביל. גם אם אני בוכה וזה, כי עדיין הרעיון שזה היה עדיף שלא. Okay. אז זה כמו אני רואה שנניח אני מנסה לחסוך, okay. אני כבר מניסיון העבר יודע שאני אחסוך פה, אני יוציא שם, אז מה שאני אמור להוציא במלא אני יוציא? אז לא נתת לזה כל כך חשיבות. גם ב... אז אני אתן דוגמה. בתאילנד, זה גם בהודו ובכל מיני מקומות, אתה הנהגי מוניות או כל מיני טוקטוקים, הם מנסים לעשוק אותך. כן? נכון, כל הזמן. ואתה, או שאתה יכול להיות בתגובה, או שאתה יכול, בסדר. אז נניח אנחנו נוסעים, סגרנו מחיר, ואז הוא אומר, אוקיי, אני עולה על ה... הוא לא רוצה שזה ייקח הרבה זמן, אז הוא אומר, נעלה על הפריווי. אז זה עולה לך עוד כסף. מה אתה חושב? מה אתה רוצה? אז אם באמת לא משנה לי, אני אומר לו, תחליט אתה. ואם כן משנה לך? אז אני חושב שמשהו, שהוא לא בסדר. תחליט אתה. אני כבר בתוך הסיטואציה, אני יכול גם, יש לי בחירה להגיד לו, בבקשה אתה יכול לעצור. וזה המחיר, ואני יוצא, מתחיל מההתחלה. גם, אז אני אחזור לעוד דוגמה. אני נכנס לאיזה תהליך ופתאום קורים דברים, יש לי בהירות שבעצם לא שומרים על איזה עקרונות מסוימים שסיכמנו ביחד להתחיל. אוקיי. כן? זה יכול להיות הסכם בין שני אנשים, עושים משהו עסקי, סיכמו משהו וההתנהגות שונה, קורה משהו אחר. אז עכשיו אני מבין שלא משנה מה באמת קורה, רק בוא נהיה בהירים.
ואם אנחנו לא בהירים, אז אני רואה שאנחנו לא בהירים, אז לי יש, נדרש ממני להיות בהיר מעצמי, להגיד, אוקיי, אני יוצא, מה שהיה כבר, זהו, אין מה לעשות, נגמר, אני עוצר את זה, פוס, זה התהליך שהייתי צריך, שדמיינתי, אני צריך לעבור, בשביל לראות, בשביל שאני ידע להגיד, מתי, סטופ, לא יכול להחזיר את מה שהיה, לא יכול לשנות את גם, וזה כבר נגמר. כי אני גם ראיתי, גם יש איזה ידידה, נשרף להם, נשרף לה שטח, כל הבית. היא נכנסה לתהליך שהיא דמיינה, רק רצתה אותו בצורה מסוימת. היא, היה לה תקציב של 1.5 מיליון דולר, היא גמרה אותו עם 5 מיליון דולר. מה קרה שם? א', יש לה את היכולות הפיננסיים. רק ב', היא חוותה המון המון מתח 3 שנים. לדעתי היא הזכינה גם מאוד מהתהליך הזה, מהסטרס שהיא עברה. רק היא לא עצרה. היא עדיין נצמדה יותר לחלום שלה, שהוא התגשם, וזה המחיר שהיא הייתה צריכה לשלם. והיום היא אומרת בדיעבד, היא הייתה עושה את אותו דבר בגלל הניסיון בשליש. היא לא עצרה, ולא עצרה, ולא עצרה, לעצור ולהעריך את הסיטואציה מחדש. מה זה החיים? טק, עכשיו, אוקיי. אז מה שהיה, אז מה אם היה איזה רעיון דמיוני? הוא דמיוני גם ככה. זאת בהירות. מה זה להעריך את הסיטואציה מחדש? מה באמת קורה? דמיינתי משהו? רק המציאות מראה לי שדברים אחרים קורים, לא כמו שדמיינתי. נניח אני מתחיל איזה תהליך מסוים, אני מדמיין מה יהיה, אני חווה מלא קשיים בתהליך. יש לי לעצור לראות רגע, האם זה קורה באופן ללא מאמץ, או אני פה מנסה להתאמץ שהדברים האלה יקרו. אז אני חווה הרבה מתח. אם אני עושה מה הבחירה שלי בחיים, שלווה או מתח? רק שלווה. שום דבר ש... בתוכי, אם אני, זה מייצר לי מתח, זה לא מתאים. ישר זה הבדלה. זה, ולא משל, לא מעניין אותי כמה מפתה זה נראה. לא מעניין אותי כמה מפתה, כי אני מבין שלווה היא נצחית, כל השאר הוא רגעי. יש ב, אם יש בתוכי את ההבדלה, וכבר יש לי מתחיל, יש לי מספיק הבזקים של חוויות של זה. אני מבין שזה לא שווה בכלל את האנרגיה שאני אשים בזה. בזבוז זמן. אני לא מבין שכל מה שיש לתודעה לחזור לעצמי הוא בזמן, נכון? מי שאני מעבר למימד של זמן. התהליך של התודעה שיצא, יצרה זמן, בשביל לחזור חזרה, להתמזג לתוך עצמי, לוקח לה זמן, רבותה. למה? כי התניות יוצאות. זה הזמן, נוצר עוד פעם, יש לה לחזור. כל עוד הן יוצאות, הן מייצרות זמן עוד פעם, יש לה לחזור בזמן, חזרה אחורה. אין מה לעשות. לכן, הרעיון לחתוך את הזמן ולהיות רק נוכח, זה אשליה. לא מבינים שבעצם הזמן הוא מה שמאפשר לתודעה לחזור ברגע, מהרגע שהוא נוצר. מהרגע שהמחשבה מופיעה, הזמן נוצר, מאותו רגע, לוקח לה זמן, כשהיא מתמוססת, אם היא יצאה והתנועה שלה יותר, גם כשהיא חזרה, אם יש עוד התנאיה, עוד פעם ייווצר הזמן. אז עוד פעם הזמן, יש להחזיר אותה, הזמן. ואני לא מספיק מכיר, רק בהודו יש להם, קוראים לה קלי אני חושב, היא אלת הזמן. האנשים הנאורים מדברים שהם משתמשים באלה הזאת, בשביל להחזיר את התודעה, להתמזג למקור. וכך הם מתעלים מעבר האלה הזאת. ורואים שם, היא נראית, היא עומדת על רגל על בן אדם, ויש לה מלא, יש לי אולי אפילו גלויה, היא, יש לה... למה? כי היא מכחידה את הכל. זמן מכחיד את הכל, אם לא שמתם לב. בבשיסטו הוא מדבר, אין זמן, הוא ה...
הוא הרולר, הוא זה ששולט. אתה יכול רק להשתחרר ממנו כשאתה מתעורר למי שאתה ומתבסס בתוך עצמך. אחרת, כולם נשלטים על ידי הזמן. הוא מכחיד הכל. גלקסיות, ערים, הכל. ויכול להיות שלא יודעת נכון, אבל אתה אומר שזה לא לוקח זמן ולא כדי לחזור למי שאני. אז למה עכשיו אתה אומר שזה לוקח זמן להציל את ההתניה? כן, כי ברגע שההתניה מופיעה, חווית את עצמך, עכשיו פתאום יש התניה, יוצאת עוד פעם התנועה, נכון? זמן נוצר עוד פעם, נכון? עכשיו בזמן הזה שואלים...